בוקר טוב לכולם, אני שמחה לראות אתכם פה ומודה לכם שבאתם. על מה אני אדבר היום? כמו שאתם רואים, נושא בוקר שלי לפחות בדקות הקרובות הוא בנקאות בעידן החדש. ואתם בטח שואלים את עצמכם, בנקאות בעידן החדש, בנקאות בעידן הישן, מה ההבדל ביניהם בכלל? זה בנקאות וזה בנקאות, מה יש בנקאות שונה בין עידנים? אז זהו שכן. ולפני שאני אתחיל, אני רוצה לספר לכם על פגישה שהייתה לי לפני כשבועיים עם מנכ"לית IBM העולמית שהייתה כאן בביקור בארץ. ודיברנו הרבה על העידן החדש שלה דווקא, על טכנולוגיה, על חברות הייטק. והיא סיפרה את מה שכולנו יודעים, שבחברות טכנולוגיה, אם אתה לא ממציא את עצמך מחדש אחת לכמה שנים, אתה מפסיק להיות רלוונטי. ומה שאני סיפרתי, שגם בבנקאות, לפחות היום, אם אתה לא ממציא את עצמך מחדש, אתה מפסיק להיות רלוונטי. ובדיוק על זה אני רוצה לדבר הבוקר. כדי להמחיש, אני רוצה ללכת אחורנית כמה שנים, רגע לפני משבר האשראי העולמי, נניח 2007, ולשאול את עצמנו על מה היינו מדברים אם היינו עומדים על הבמה הזו בוועידה כלכלית לאומית, ערב המשבר. על מה היינו מדברים? היינו באופוריה. היינו מדברים על גאות בשווקים. היינו מדברים על שיעורי צמיחה גבוהים. היינו מסתכלים בהשתאות על הבנקים בעולם שהרוויחו סכומי עתק ממכירה ומאריזה של כל מיני מוצרים מורכבים, MBS'ים, CDO'ים, כל מיני כאלה עם שלוש אותיות באנגלית. על זה היינו מדברים. ומה קרה מאז? הכל קרס, הרווחים הפנטסטיים, הפיננסיים נעלמו, אי הוודאות בשווקים עלתה מדרגה, משבר הסאפריים בארצות הברית, שאחר כך התפתח למשבר יותר גדול מזה, משבר חובות באירופה, עדיין רלוונטי, העתה בקצב הצמיחה הריאלי, כלומר לא רק בשווקים ולא רק בצד הפיננסי, אלא גם בצד הריאלי אנחנו רואים את הפגיעה. בעצם, אפשר לומר שכולנו, גם אנחנו פה בארץ, כי דיברתי עכשיו על חו"ל, אבל גם אנחנו כאן בארץ התעוררנו למציאות אחרת. אז למה, אם כל האירועים האלה היו מעבר לים, אז למה אנחנו התעוררנו למציאות אחרת, וזה לאיזה מציאות? קודם כל, המציאות שהתעוררנו אליה הייתה מציאות שכל בוקר פותחים את העיתונים וקוראים על בנקים שמחקו מיליארדים, על בנקים שהורידו להם את הדירוג, על בנקים שנעלמו, בנקים שנסגרו, ולא יודעת אם ראיתם, אבל אני הבוקר פתחתי את האינטרנט וראיתי את הקנס של ה$6 מיליארד של JP Morgan מהלילה הזה. איך המציאות הזאת היא מגיעה אלינו? היא מגיעה אלינו כי הכל הפך להיות נורא נורא גלובלי. וזה שהאירועים קרו מעבר לים, זה לא חוסך מאיתנו את ההשפעה עלינו. אני אומרת שכאן, בדיוק כאן, במשבר הזה, התחיל העידן החדש של הבנקאות. מה שאני אומרת זה שלא מדובר כאן במשבר שהיה, שחלף, או שעוד לא חלף, אבל עוד מעט יחלוף. אני אומרת שזו נקודת פיתול. אני אומרת שזאת נקודה שבה הבנקאות עברה מעידן אחד לעידן אחר. למה אני אומרת את זה? אני אומרת את זה מהטעם שהאירועים היו כל כך דרמטיים שהם השפיעו על כולנו, על כל השחקנים, על הלקוחות, על הציבור, על הבנקים המרכזיים, על הרגולטורים ועל הבנקים כמובן. אז בואו נראה את זה. הדבר הראשון שאני רוצה לדבר עליו זה על האמון שנסדק. כי זה הכי חשוב. למה האמון נסדק? האמון נסדק כי כשאנחנו פותחים את העיתונים ורואים שבנקים מאשימים אותם בניהול סיכונים כושל ולא אחראי, אז האמון נסדק. ולא סתם בנקים, הבנקים הכי גדולים והכי מובילים בעולם. זה אחד. שתיים, זה אנחנו, הציבור של הלקוחות, שנפגע. זה לא כותרות בעיתונים שהיה ניהול סיכונים כושל. זה הפנסיות שלנו והחסכונות שלנו שירדו בירידות דרסטיות ונפגעו בשווי שלהם כתוצאה מהדבר הזה. והדבר האחרון, השלישי, זה שבסופו של דבר, מה שהמשבר הזה גרם לכולנו להבין, שהתפיסה
שיש גופים פיננסיים שהם too big to fail, היא לא נכונה. ושתפיסת הסיכון שלנו הייתה שגויה בבסיסה. כל זה גרם לאמון להיסדק. עכשיו, אם אני אעצור כאן ואשאל אתכם באולם, וכולכם מנהלים ארגונים, האם אתם מרגישים ירידה באמון הצרכנים בשנים האחרונות, מכל מיני סיבות של תופעות שהוזכרו פה הבוקר והוזכרו בטח בהמשך, אני מניחה שכולכם תגידו שאתם מרגישים את הירידה באמון הצרכנים. ולמרות זאת, אני חושבת שבהקשר של הבנקאות, זה הרבה יותר משמעותי. כי אין ספק שכשאנחנו מנהלים את כספם של אחרים, האמון הוא קריטי וחיוני לתפקודה של מערכת בנקאית תקינה. ולכן הסדק הזה שנוצר באמון כתוצאה מאותם אירועים של המשבר הפיננסי, יש לו משמעות אדירה כשזה נוגע למערכת הבנקאות. אז זה הנושא הראשון. בנקים מרכזיים, מה קרה להם? גם הם שחקנים מאוד חשובים בכל הסיפור הזה. כי גם הם לא בדיוק שמו לב כשכל החגיגה הזאת התרחשה. וגם הם לא התריעו על ניהול סיכונים כושל. וגם הם לא אמרו שהמלך הוא ערום. ואז, כשהכל קרס, הם התעוררו, ויש כאלה שאומרים שהם התעוררו מאוחר מדי, והסוסים כבר ברחו מהאורווה, אבל נשים את זה בצד. וברגע שהם התעוררו, הם התחילו בפעולות חילוץ מאוד מאוד משמעותיות. הם הורידו ריביות בכל העולם, הזרימו סכומי עתק לשווקים, חילצו בנקים שהיו מוגדרים עד אותו זמן לפחות כ-too big to fail. פעולות שבאמת בגודל שלהם ובממדים שלהם היו הכי מסיביות והכי רחבות שראינו לפחות מאז המשבר הכלכלי של 1929. זה עזר, זה עיצב, אבל זה עשה עוד משהו. הרגולטורים, כתוצאה מכל מה שקרה, ומאיזשהו חשש שהיה להם, וכנראה בצדק, מתסריט חוזר של כל הסיפור הזה, נכנסו לתוך תהליך של הנפקת חוזרים והוראות בכל נושא. מבחני עמידות, באזל, אלימות הון, נזילות, מגבלות על מתן אשראי, כל דבר. לפעמים יש לנו איזושהי תחושה שהרגולטורים בבירות העולם מתחרים ביניהם מי ינפיק יותר הוראות ממי. וזה העולם שאנחנו חיים בו. וגם זה שינוי של עידן. ועכשיו הבנקים. מה עם הבנקים? גם להם נפל האסימון, אחרי שהכל קרס. והם בעצם נזכרו, במה שהם ידעו, אבל נזכרו, שתפקידם הבסיסי הוא לא לייצר רווחים מניירות, שתפקידם הבסיסי הוא שירות הלקוחות, מתן שירותים בנקאיים ותיווך בין נותני פקדונות ללוקחי אשראי. זה בדיוק התקופה שבה כל עיתון, כל מגזין כלכלי, כל דבר שהיינו קוראים, היינו קוראים על Back to Basics. מה זה Back to Basics? חזרה לעסקי הליבה, חזרה לבנקאות המסורתית שעוסקת בלקוחות. זה הפך להיות הנושא המרכזי. אלא שמה? כשהבנקים חזרו לפעילות הבסיסית שלהם, הם בעצם מצאו שהבסיס השתנה. עקרונות הבנקאות לא השתנו. מה כן השתנה? הבסיס השתנה כי הלקוח השתנה. יש לנו לקוח חדש, אחר. עכשיו לא צריך להסביר פה מה זה לקוח חדש, כי לקוח חדש זה אנחנו. לקוח חדש משתנה כל הזמן, וקצב השינוי הוא כזה שהמערכת הבנקאית לא הצליחה להדביק אותו. ולמה אני מתכוונת? אנחנו הרי יושבים פה באולם ובטוחים שאנחנו הלקוח החדש. למה? כי אנחנו כבר לא מדברים בטלפון, אנחנו כבר הדור שדיבר בסלולרי. אבל תסתכלו על הילדים שלנו, תסתכלו על בני העשרה. הם לא מדברים בסלולרי, הם מדברים בוואטסאפ, והם שולחים תמונות באינסטגרם. הם דור אחר לגמרי מאיתנו. הם הלקוח החדש. הם מסתכלים עלינו וזה לקוח אחר לגמרי. מה כל זה עשה לנו? כשאנחנו היום באים לתת את שירותי הבנקאות הבסיסיים, אנחנו צריכים לתת אותם בדליברי אחר לגמרי מזה שהיינו רגילים לתת בעבר, או מזה שנבננו לטובתו. מה זה בעצם אומר? שאנחנו צריכים לעשות את כל הפעילות שלנו, לחזור לבסיס, אותו Back to Basics שדיברתי עליו קודם, אבל מותאם ללקוח החדש.
שזה כמובן שונה ממה שיש היום במערכת הבנקאית, ואני לא מדברת רק על הארץ, אני מדברת על הארץ, על העולם, על כולנו. אז מה אמרתי? אמרתי שהרווחים הקלים נעלמו, שהאמון נזדק, שהרגולציה מתהדקת, שהלקוח הוא בכלל לא אותו לקוח. מה שנקרא בשפה שלנו, הגבינה זזה. ואם נרצה להיות קצת יותר בוטים, אז נגיד שהיא זזה ממש רחוק. ואם נרצה להיות עוד יותר בוטים, אז אולי אתם אומרים, וואלה, משמרת לא משהו יש להם. אז אני רוצה דווקא להגיד שאני חושבת שזה אתגר אדיר. ושאני חושבת שיש כאן הזדמנות לקפיצת מדרגה. ואני חושבת שאם נצליח, ואני בטוחה שנצליח, לעמוד כאן, בעוד כמה שנים, ולא רשמתי בדיוק כמה, בוועידה כלכלית לאומית, ולספר לכם על חיזוק האמון, על קפיצת המדרגה שעשתה המערכת הבנקאית, על המפנה. על מה זה יהיה מבוסס? אז הצלחנו. על מה זה יהיה מבוסס? זה יהיה מבוסס על זה שהפנמנו שהבועה הפיננסית מאחורינו, שלב ליבה של המערכת הבנקאית, הישנה והחדשה, זה הלקוח, שהלקוח שלנו הוא אחר לגמרי, ושהוא רוצה שירותים עכשיו, כאן ומיד, זמין, נגיש, רב ערוצי, שקוף, עם יכולת השוואה, מה שכולנו רוצים כשאנחנו מקבלים שירותים, שום דבר מיוחד, רק שאנחנו לא ממש ערוכים לזה. אם נשכיל לעשות את השינוי ולרתום את הטכנולוגיה לטובת השינוי הזה, נצליח להעניק ללקוחות שלנו חוויית שירות אחרת לגמרי, וגם לצד זה בנקאות הרבה יותר יעילה. וכשאני אומרת רתימת הטכנולוגיה לזה, זה לא זה מין סיסמה. אני מתכוונת להרבה מאוד כסף, להרבה מאוד השקעות שאנחנו שמים היום ומוכנים וכבר עושים, פוגעים ברווחיות של הבנק או של הבנקים לטווח הקצר, על מנת לראות את התועלת דרך בנקאות איכותית יותר ויעילה יותר בטווח היותר ארוך. ואני לא מתכוונת רק לתת ללקוחות את מה שהם מבקשים. אני מתכוונת לזה שכשאנחנו היום יושבים, אנחנו חושבים מה הלקוח יבקש, לא היום, מה הלקוח יבקש מחר ובעוד שנה ובעוד שנתיים. ולזה אנחנו נערכים היום, ובזה אנחנו משקיעים כסף היום. כמו למשל הצ'ק בסלולר שהוצאנו רק לפני רגע. אף אחד לא ביקש. זה פשוט חלק משירותים בנקאיים מתקדמים שאנחנו רוצים לתת ללקוחות שלנו. אז כשאני מדברת על מה שנדבר פה בוועידה הכלכלית הלאומית הבאה, אני מדברת על מפנה. אני מדברת על מפנה שיהיה מבוסס על חיזוק האמון, על קפיצת מדרגה קודם כל בצד העסקי, אבל לא רק בצד העסקי. גם בצד החברתי אנחנו חושבים שאנחנו הולכים לעשות קפיצת מדרגה. קודם כל אנחנו מאוד גאים בפעילות החברתית שנעשתה כל השנים, בחינוך ובריאות ורווחה על ידי הבנקים ועל ידי לאומי. אבל בסופו של דבר, אנחנו חושבים שהמעורבות החברתית שלנו צריכה לעלות. והיא צריכה לעלות כי ברור שיש לנו עוד משהו להביא לשולחן. שהרי ברור לכם שאנחנו לא סתם שרשרת של סניפים וכספומטים. כמה מילים ברמה האישית לפני שאני אסיים. אנחנו עומדים היום ערב שנה חדשה. אני מסכמת, כמו שאמרה גלית, קצת יותר משנה בתפקיד. אני קודם כל חושבת שיש לי זכות אדירה לעמוד בראש הארגון הזה, דווקא בתקופה המאוד מאוד מאתגרת הזאת, כמו שתיארתי. הייתה לנו שנה לא פשוטה. תחרות, סיכונים, רגולציה. וכן, גם הסדרי חוב. בשנה הזאת עשינו שינויים אדירים בכלל, ובפרט בנינו הנהלה חדשה ללאומי. אני אופטימית, כי אני חושבת
שיושבים לצידי בהנהלת לאומי, האנשים הטובים ביותר במערכת הבנקאית, ואני משוכנעת שהם, יחד עם כל העובדים של הקבוצה, העובדים המסורים והמקצועיים שלנו, יצליחו, נצליח כולנו ביחד, לצלוח את אתגרי העידן החדש. תודה רבה לכם, שנה טובה לכולם.